שלום לכולם, כאן עונג מדאטה-קור, ואם זו פעם ראשונה שלכם אצלנו כאן בערוץ, אני ממליץ לכם ללחוץ כאן למטה על סאבסקרייב, ואני מבטיח שנעשיר אתכם בתכנים שיהפכו אתכם ליותר מקצוענים. והיום אני רוצה לדבר איתכם על מדד מתחלף, ולא סתם מדד מתחלף, על אחד החידושים האחרונים בפאוור BI, שלוקחים את המדד המתחלף עוד צעד אחד קדימה לטובת חוויית המשתמש. ולפני שנדבר על החידוש, אני רוצה, למי שלא מכיר, לספר בקצרה מה זה מדד מתחלף, ואיך אנחנו יוצרים אחד כזה. אז מדד מתחלף, בדומה לבוקמרק, אחת המטרות העיקריות שלו זה בעצם להשאיר את הדוח שלנו בכמה שיותר ניתוחים, אבל על פני דף אחד ולחסוך במקום. לצורך העניין יש לי פה 4 מדדים שונים, ובמקום לייצר נגיד 4 גרפים של 4 מדדים שונים, אני יכול להשתמש במדד מתחלף, שכל פעם כשאני בוחר בשם המדד, זה בעצם משנה לי את התצוגה. עכשיו, מה ההבדל בין בוקמרק למדד מתחלף? זה שבוקמרק, אני לוקח אובייקט מסוים, נגיד גרף עמודות, ומחליף אותו באובייקט אחר, כמו גרף פאי. במדד מתחלף, אני משתמש באותו אובייקט, אבל המדד שבתוך האובייקט הוא זה שמשתנה. עכשיו, איך בעצם אנחנו יוצרים את המדד המתחלף? קודם כל, אנחנו צריכים את המדדים עצמם, שבעצם אנחנו רוצים להציג אותם, ולאחר מכן נייצר את המדד שהוא עוטף את כל המדדים האלה, ובוחר על פי תנאי מסוים איזה מדד להציג מבין הרשימה שלנו. עכשיו, כדי לייצר את הרשימה שלנו, אנחנו משתמשים בעצם בטבלה צדדית, שנקראת, במקרה הזה, Dynamic Measure, מדד מתחלף, ופה יש לנו בעצם את כל רשימת המדדים הרצויים שלנו. ובואו נדגים איך בעצם אנחנו מייצרים דבר כזה. מאוד פשוט, עושים Enter Data, נותנים לשדה אחד את השם ID, שזה מספר המדד שלנו, measure זה שם המדד שלנו, במקרה הזה אנחנו מייצרים 4 מדדים, אז אחד זה מחירות, השני זה רווחים, השלישי זה אחוז רווח, והרביעי זה כמות העסקאות. בואו נקרא לזה, measure 2. עכשיו זה בעצם מייצר לנו את הטבלה, זו טבלה שאנחנו לא מחברים אותה למודל, זו טבלה צדדית כזאת. יפה. עכשיו נחכה שזה יתעדכן, זה יתעדכן, ועכשיו אנחנו נייצר את המדד המתחלף שלנו. עכשיו, המדד המתחלף בעצם זו פונקציית DAX שנקראת switch. בואו נקרא לזה measure choice. זה בעצם נקודת switch, שסוויץ' היא בעצם בוחנת איזשהו תנאי מסוים, ועל פי התנאי הזה נותנת את התוצאה שלו. במקרה הזה, אנחנו בעצם מסתכלים על הטבלה שיצרנו, אז אנחנו עושים selected value, על ה-dynamic measure 2, שזה מה שיצרנו, על שדה ID. ואומרים את הדבר הבא, אם נבחר ID 1, תן לי את המדד מחירות, שכבר נוצר מראש. אם זה 2, תן לי רווחים. אם זה 3, תן לי אחוז רווח. ואם זה 4, תן לי עסקאות. כמובן שבמדד סוויץ' ניתן לייצר גם ברירת מחדל, זאת אומרת שאם לא עניתי על אף אחד מהתנאים שיש לי ברשימה, אז תן לי את הברירת מחדל. בגלל שאני כרגע מייצר במקרה הספציפי הזה, פילטר שיש בתוכו בחירה בודדת של מדד מבין 4 המדדים, אז הברירת מחדל לא תבוא לידי ביטוי, כי אני פשוט מקבע את זה. ולכן אני יכול לוותר על זה ולהשאיר את המדד הזה פשוט ככה. ועכשיו בעצם איך אני יוצר את זה. אז כמו שאמרתי, יש בעצם את הפילטר שאיתו אני בוחר את המדד, ואת האובייקט שעליו אני מלביש את המדד. אז בואו נפתח דף חדש, נתחיל מהפילטר. בואו נבחר בפילטר,
נדחוף אליו את שם המדד, נעשה אותו יותר יפה, נעשה אותו כסטייל, שיראה יותר יפה בעין, ונוריד את הכותרת, שיהיה יותר יפה בעין. נבחר בסינגל סלקט, כדי שזה תהיה תמיד בחירה מסוימת, ועכשיו אני רוצה גם לסדר את זה לפי הסדר, אז אני פשוט בא לשם של המדד, ועושה sort by ה-ID שלו. יפה. עכשיו בואו נבחר את האובייקט שלנו. בואו ניקח למשל את האובייקט הזה. אנחנו נעשה על ציר הזמן את המדד המתחלף שלנו. אז נבחר במימד הזמן, נבחר בחודש בשנה, כמובן נפתח את התפריט של האובייקט, בציר ה-X נשים את החודשים, ובציר ה-Y נשים את המדד המתחלף שלנו. אוקיי? בואו קצת נעצב אותו. אני רוצה, קודם כל הכותרת, אני רוצה שהכותרת תהיה דינמית, אז אני בוחר, הולך שוב פעם לטבלה שיצרתי, ובוחר בשם המדד. בואו נגדיל את זה קצת, נעשה את זה קצת יותר בולט, יותר ממורכז. אז אתם רואים, יש לי בחירות, בוחר מחירות. רווחים, רווחים וכן הלאה. בנוסף לזה, אני רוצה עכשיו להוסיף את הלייבלים שלנו, ורק בואו נגדיל אותם קצת. אוקיי. ואני רוצה גם שהגרף הזה, הצבעים שלו ישתנו בהתאם למדד. אז אני לוקח את שם המדד שוב פעם, ומכניס אותו ל-Legend. אז נגיד בחירות נבחר בירוק, שאני בוחר בפרופיטס, עכשיו הפרופיטס מופיע פה, אז נבחר אותה נגיד בצהוב, אחוז פרופיטס נבחר אותו נגיד בכתום, ומחירות, מחירות זה כבר אדום, יופי. בואו נוריד את הלג'נד שלנו, רק את הכותרת שלו. סליחה, נוריד את כל הלג'נד. יפה. עכשיו מגיע החידוש. בעצם, עד לפני כמה חודשים, המדד המתחלף, אם תשימו לב, לא משנה מה אני בוחר, אני מקבל רק מספרים. מספרים רגילים. למרות שיש לי פה אחוזים, ויש לי פה מדדים בכסף. אני לא רואה פה דולרים. וזו בעצם הייתה המגבלה של המדד המתחלף. עכשיו, באחד החידושים האחרונים של Power BI, בעצם התווספה אפשרות לייצר עריכה דינמית של הערכים של המדדים שלנו. איך בעצם, ואנחנו צריכים לאפשר ל-Power BI להפעיל את הפיצ'ר הזה. אז אנחנו צריכים להיכנס קודם כל לאפשרויות, ולראות שמסומן ב-V הפיצ'ר הזה. הוא נמצא בעצם בגלובל, ב-Preview Features, וזה נקרא Dynamic Format String for Measures, אוקיי? תבדקו שזה מסומן ב-V, תעשו אישור, ואז מה שקורה זה הדבר הבא. אנחנו עכשיו באים למדד שלנו. שימו לב, יש פה בעצם את הפורמט. אז יש בעצם את כל הפורמטים הרגילים, ופתאום יש פה דבר חדש, Dynamic. שפה בעצם אני קובע איך לערוך את הערכים של אותו מדד. ואיך אני עושה את זה? פשוט מאוד, פשוט מאוד. קודם כל נפתח לי פה הפורמט, אני בוחר, עוד שנייה זה חושב,
כי הוא שומר רגע את מה שיש פה כברירת מחדל, אני בוחר ב-measure, אני חוזר בעצם למדד שלי, ואני לוקח את כל הסוויץ' שעשיתי, מעתיק אותו, מדביק אותו בפורמט, ועכשיו אותו עיקרון. אם בחרתי באחד, במדד מספר 1, אני מזכיר, זה מדובר על מחירות, אז אני אשתמש בפורמט של כסף. אותו דבר גם ברווחים, זה פורמט של כסף. המדד השלישי זה פורמט של אחוזים. והמדד האחרון זה מספרים רגילים, אז נשאיר את זה נערוך את זה כמספר רגיל. וזה הכל. ווואלה, יש לי פה דולרים, בואו אני מזהר את זה. כאן בפרופיטס, יש לי פה דולרים, באחוזים יש לי פה אחוזים, ובעסקאות יש לי מספר רגיל. וזהו. זה בעצם החידוש של המדד המתחלף, זה יכול מאוד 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 להקפיץ את הדוחות שלכם כמה רמות למעלה, וביחסית לבוקמרק זה תופס, זה בעצם הרבה פחות כבד לדוחות שלנו. וזהו. זה בעצם הפרק שלנו להיום, אני מקווה שנהנתם, ואם אהבתם אז תעשו לייק, תשתפו, ואתם מוזמנים כמובן להאזין לנו לפרקים נוספים. אז אני הייתי עונג, ונתראה בסרטון הבא.